אנו מציגים בפניכם את ההמצאה הגדולה ביותר שהאנושות ידעה, הרכב הפרטי! הנייחות עם המשפחה! מחירי דלק מהגבוהים בעולם, כי הנייחות לא מתפשרים! יוצאים עם חברים ונשארים סחי! חדש! ביקור במוסך! באים לתקן פנס בלבד ומגלים רשימת ליקויים שלמה! למה לנסוע לבד כשאפשר לקחת איתך את כל החברים מהעבודה? או לאסוף טרמפיסט חביב? משחק מתנה בילט-אין מצא את החנייה, הכוונה ליד והשגחה צמודה. מחשב מסלול מחדש, מחשב מסלול מחדש. פעילות חברתית! מי צריך נתיב לקראת כשאפשר ליצור קשרים באמצעות ספירות, כללות, צעקות וקרבות בין ג'נטלמנים? חדש! משאירים את הרכב בבית ועולים לתחבורה הציבורית.